במציאות הפוליטית הסוערת שלנו, שבה פעם אחר פעם אנחנו מגלים שקומץ קטן מאוד של מנדטים עשוי להטות את הספינה הפוליטית לכיוון זה או אחר, יש דבר אחד שנראה יציב לחלוטין ואי אפשר לגעת בו. אותם מנדטים בודדים שהולכים למפלגת ישראל ביתנו, שמזוהים עם הקול הרוסי. האם האירועים האחרונים, הבדיקה שנערכת בעניינו של שר האוצר, אם הוא הזמין רצח שניצב במשטרה, תשפיע סוף סוף על הכל הזה? איתנו כדי לנתח את הנושא נמצא אדריכל מיכאל לובוביקוב, מועמד לשעבר בפריימריז בליכוד ויושב ראש פורום 2030. עוד מעט נשאל אותך כמה שאלות על הקול הרוסי, אבל קודם הבטחתי לך כמה מילים על פורום 2030, מה זה? פורום ישראל 2030, זה פורום שהוקם לפני שנתיים, פורום שמקדם כמה רפורמות עומק בחברה הישראלית, גם בפוליטיקה, גם בחברה, לקראת שנת 2030, מכאן נובע השם. רפורמות שהגענו למסקנה שאנחנו חייבים לבצע כדי לחלץ את עצמנו מהמבוי הסתום בכמה תחומים, שאנחנו, בגלל זה גם אנחנו תקועים בבחירות האינסופיות האלה, בחירות חמישיות ברצף, עזוב את הממשלות שהיו באמצע, זה לא רלוונטי כי אנחנו באותו קמפיין בחירות כבר הרבה שנים, בגלל שאנחנו איבדנו את הדרך הלאומית, איבדנו את הדרך הציבורית, הציבור מבולבל, ולכן אנחנו אומרים שאם אנחנו רוצים להתקדם, אנחנו צריכים לעשות תוכנית עבודה, תוכנית עבודה לא לשנה שנתיים, תוכנית עבודה אסטרטגית לפחות לעשור הקרוב, למרות שתכנון אסטרטגי בדרך כלל מדבר במונחים של 25 ו-50 שנה, אבל לשם דרך ארוכה, ולכן אנחנו נגדיר מה אנחנו עושים בעשור הקרוב, בתחומים של משילות, ריבונות והשקעה בדור הצעיר, שזה שלושת התחומים שאם אנחנו נדע מה אנחנו עושים פה, אנחנו נוכל לפתור גם הרבה בעיות אחרות בדרך שאנחנו תקועים איתן. אוקיי, אז מהדברים הגדולים הללו בואו באמת נתמקד בפוליטיקה היומיומית, האשמות נוראיות של יוסי קמיסה נגד שר האוצר ויושב ראש ישראל ביתנו ליברמן, איך מגיב הרחוב הרוסי? הרחוב הרוסי אדיש ומצד אחד, מצד שני, אם אמרת שיש משהו יציב בפוליטיקה הישראלית והזכרת את ליברמן, אז ההפך הוא הנכון. ליברמן כרגע פוליטיקאי הכי לחוץ בזירה הפוליטית. הוא רואה את אחוז החסימה מתקרב אליו מהכיוון הלא נכון. הוא נלחם, כרגיל, לחפש את הציבור שיצביע לו. אתה יודע, זה מדהים, זה מפלגה שנמצאת בזירה הפוליטית כבר קרוב לרבע מאה, שלא עשתה שום דבר לאף אחד, אין לה ציבור שהיא דואגת לו. אתה יודע, הם משייכים את זה לציבור דוברי רוסית, אבל בשביל הציבור הזה היא עשתה הכי פחות מכל המפלגות האחרות. אם תשים לב, אם תנתח את הדרך של ליברמן בפוליטיקה, מהרגע הראשון הוא מוצא מישהו שיקח אותו לשלב הבא, הוא מפרזט מלשון פרזית על איזשהו כוח שלוקח אותו קדימה, משתמש בו, זורק אותו ולוקח... אתה יכול לתת דוגמא? לוקח את הקורבן הבא. תראה, הוא הקים את המפלגה ב-98-99, כשהוא לקח שני פורשים מישראל בעלייה של שרנסקי, השתמש בכסף שלהם, השתמש במוניטין הציבורי, ואחר כך אתה פשוט תזכר בכל האנשים שהיו אצלו, מיצחק אהרונוביץ', מצ'יטו כהן, מאוזי לנדאו גם, וכל פעם, אתה יודע, אגב, אם תשים לב, הזכרת את השמות לא של דוברי הרוסית, וזה הדבר הכי מסגיר למעשה את המצוקה של ליברמן. למרות שהוא מעוצב את עצמו כביכול כמפלגה של המגזר, הוא לא מצליח להגיע למצב שבלי קולות של ישראלים, שאותם הוא מפתה באיזושהי סיסמה כזו או אחרת, הוא עובר את אחוז החסימה. כלומר, הוא חייב להתאפס על איזשהו יסוד ישראלי. שואלים אותי פה באוזניה שאלה, האם אתה חושב שליברמן הוא גנגסטר? מה זה אומר? מה זה אומר פוליטיקאי? תגדיר לי את גנגסטר. זהו, אז אם הפוליטיקאי לצורך העניין שנוקט שיטות וגישות שיכולות להיות מזהות עם עולם תחתון, האם לצורך העניין האשמות של יוסי קמיסה סביב ליברמן נדבקות לדימוי של האיש הזה, כפי שמנתחים את העשייה הפוליטית שלו ואת העשייה הלא פוליטית שלו לאורך השנים הארוכות שבהן הוא מוכר לנו ציבורית? תראה, ליברמן קודם כל זה פייק פוליטי הכי גדול שהיה בפוליטיקה הישראלית. עוד פעם, אני מדגיש את הנושא הכי חשוב. עזוב גנגסטר, עזוב לא גנגסטר. מבחן התוצאה. כל פוליטיקאי נבחן בסופו של דבר במה הוא עשה ואיזה חותם הוא השאיר. מה, אנשים דוהרים לפוליטיקה כי הם רוצים לשנות את העולם, הם רוצים להשאיר איזשהו משהו אחריהם, איזושהי מורשת. או שהם רוצים כוח, זו גם אפשר. נכון, אבל כל מה שהשאיר ליברמן בזירה הפוליטית,
זה שורה של שערויות שחיתות והרבה אנשים בכלא. בוא נדבר אבל, כן. אבל אם אנחנו ננתח, אם אתה חושב, אוקיי, בשביל מה בן אדם עושה את כל המאמצים, אם הוא לא עושה שום דבר, מה האינסנטיב, מה האינטרס? וכאן אני כן מתחבר למה שאומר יוסי קמיצה, שבסופו של דבר, ממה שהוא אומר, משתמע שכל מה שמעניין את ליברמן זה כסף. ואני מניח שהשליטה והכסף והמשאבים שהוא יכול להגיע אליהם, זה באמת האינטרס, ושם צריך לחקור, ושם צריך להוכיח את חפותו, צריך לפתוח את כל התיקים שנסגרו בנסיבות הכי מסקרנות שרק אפשר, כל התיקים שאתה יודע, כשהוא נכנס לממשלה של אולמרט והציל את הממשלה של אולמרט ב-2008, אם אני לא טועה. 2006, הייתה ממשלה. 2007, אותה ממשלה הזויה שהייתה פה. זאת אומרת, מתי שציפי לבני פרשה, כן, זה... בדיוק, כן, ואז הכניסו את ליברמן ו... מיד לפני זה סגרו תיק הכי מעניין שנמשך, שהחקירה שם נמשכה קרוב לעשר שנים. יועץ משפטי ויינשטיין סגר את התיק הזה, וליברמן נכנס לממשלה. כן. הוא השאיר את החוקרת טביה א', שכתבה ספר, תיק ליברמן, השאיר אותה עם פה פעור, היא לא הבינה מה קורה פה, אבל ניסתה איכשהו להביא לידיעת את הציבור את מה שקרה בתיק הזה, והציבור נשאר אדיש לצערנו. אז יכול להיות שזה הזמן לפתוח את הסוגיות האלה מחדש. לפתוח את הסוגיות האלה ולהבין מה באמת מניע את האיש הזה, והוא צריך לתת דין, שיצא שהוא יוכיח שהוא חף מפשע, אני אשמח בשבילו, אבל לציבור יש שאלות שציבור חייב לשאול. אז בוא נדבר על עוד שאלה שמתעוררת, אנחנו כבר נמצאים בשלב של הרעיון שבו אני מבין את מה שאתה אומר, שהאלקטורט, הבייס של ליברמן הוא בעצם מין מיראז' כזה, יצור אמורפי, שאי אפשר לזמן לו גבולות, ובוודאי אי אפשר לזהות אותו באופן חד-חד ערכי עם ציבור דוברי הרוסית. ובכל זאת, כאשר ניגש ליברמן לבקר בכלא את פאינה קירשנבאום, שיושבת למאסר ממושך על שימוש בכוח ובסמכויות הפוליטיות שלה כדי לקדם אינטרסים אישיים, יש איזה שהם בוחרים, מצביעים, שאומרים, רגע, אולי זה לא מה שאני רוצה לראות בכנסת? יש מישהו שזה מדבר אליו? הציבור שמצביע, בוא נפתח את התעלום על הצופים, הציבור שמצביע לליברמן מקרב דוברי הרוסית, זה אותם אנשים מבוגרים שהוא בנה להם מסגרת שמתחזקת את זה, שמתחזקת את עצמה, וכל ההוסטלים, כל הדיור המוגן לאנשים שהגיעו מבוגרים בעלייה של שנות ה-90, לא התחברו לחברה הישראלית, הם בקושי מדברים עברית, לצערי. הם צורכים את המדיה בשפה הרוסית, שהיא כולה, רובה ככולה, משרתת את האינטרסים של ליברמן. כלומר, על מה אנחנו מדברים? וסטי מקבוצת ידיעות אחרונות משרת את האינטרסים של ליברמן? וסטי וערוצים אחרים, זה שאלה שצריך לשאול, מדוע ליברמן מככב שם בלי שום פרופורציה לפוליטיקאים אחרים, מדוע מקבל שם סיקור חיובי, אפרופו תיקי נתניהו, מדוע אין שם דעות אחרות, זה הציבור, הציבור חשוף את זה. הציבור לא מודע למה שקורה בארץ, הוא משמר את הגטו הזה, והציבור הזה הולך ומצביע כי הוא חושב, אגב, יש שם הרבה סיפורים גם שאתה יודע, כשאתה שואל את האנשים מבוגרים, למה הם מצביעים ליברמן, אומרנו, כי למה את זה הליכוד. גם את זה אתה שומע. גם את זה אנחנו שומעים, אוקיי. עוד פעם, אבל זה ציבור שהולך מסיבות טבעיות, הולך ופוחת כמותית. אנחנו מדברים על בערך בין 2 ל-2.5 מנדטים היום. עכשיו, לאחוז החסימה צריך טיפה יותר. כן. ולכן הוא נשען על... הוא חייב להמציא את עצמו מחדש ולייצר קהלים חדשים. נכון. בואו מיכאל נשים רגע את ליברמן בצד ונדבר על מצביעים דוברי רוסית במפלגות אחרות. עד לפני עשור, עשור וחצי היה ברור לחלוטין שאם יש לך את המבטא הזה שאתה מביא איתך איתנו לאולפן, אתה כנראה איש ימין ותצביע איפשהו בין האיחוד הלאומי לבין ליברמן על הספקטרום הימני. מעטים היו דוברי הרוסית שהזדהו באופן מלא ואמיתי עם מפלגות מרכז ושמאל. זה עדיין המצב? ברובו כן, אבל בוא אני אסביר לך משהו שחשוב להבנה של המגזר הזה. היסטורית, רוב העולים שהגיעו בשנות ה-70, זו הייתה עלייה ציונית, שאני אפשר להגיד חלק ממנה, כי אני מסורב עלייה בעברי, המשפחה שלי ניסתה לעלות לארץ עוד ב-1979, נקלענו למצב הזה של להיות מסורבי עלייה במשך 9 שנים, עלינו רק ב-88. כל העלייה שעלתה עד תחילת שנות ה-90, זה למעשה עלייה, אנשים שבחרו להגיע לישראל מטעמים ציוניים, ולכן הם ברובם הצביעו לימין.
עליית של שנות ה-90 הגיעה למצב לתוהו ובוהו פוליטי שהיה ב-1990-91, אם אתה זוכר, את הרגל המסריח של פרס, ממשלה של ליכוד, שהכל נפל עליה, והיו הרבה כישלונות בתהליך של קליטה, ולכן הסבירו לעולים שהליכוד זה רע, הליכוד לא הצליח לקלוט את העלייה, וכמובן, מי שאשם בזה, זה החרדים הדתיים והפרזיטים ששואבים את הכסף מהכיס של כל הלילה, כל הסטיגמות, ולכן הם הצביעו לרבין. האומנם, כלומר, שבירת מסך הברזל ומתן אפשרות לאזרחי ברית המועצות היהודים לעלות לארץ ישראל, זה הישג שרשום במידה רבה על שם יצחק שמיר, נכון? זה מזוהה איתו, זה לא התפיסה ברחוב דובר הרוסים? זה מורכב. אבל אנשים הגיעו לישראל, ומה שהם זוכרים, הם זוכרים את הקשיים של הקליטה, ושיחקו על זה יפה מאוד את המולנים של מפלגת העבודה. אנשים הצביעו ב-92 לרבין, וכשתוך שנתיים אנחנו הגענו למצב של אוסלו ולאוטובוסים שמתפוצצים ברחובות, אנשים התחילו לתלוש תצעות ולהגיד לזדל מה עשינו. ואז הייתה תפנית הגדולה של העלייה הרוסית. בסוף שנות ה-90 ובתחילת שנות ה-2000, אחרי האינתיפאדה השנייה, הציבור היה עוד יותר ימני, כי אנשים, תשמע, אפשר להגיד הרבה על עולי ברית המועצות לשעבר, אבל זה אנשים מאוד מפוכחים, מאוד ציניים, מאוד ציניים במובן הטוב של המילה. הם לא קונים את הלוקשים שמוכרים להם, ולכן הם שואלים את השאלות הנוקבות. וכשהם לא מקבלים את התשובות, אומרים, אוקיי, הבנו, עזבו אותנו באים שלכם, תעזבו אותנו. ולכן זה... והתוצאה הפוליטית של התעזבו אותנו? התוצאה הפוליטית הכי חשובה שצריך להבין, הציבור הזה מצביע באחוזים הרבה יותר נמוכים מכלל הציבור הישראלי. אנחנו מדברים על שיעור הצבעה שהוא בקושי חוצה את 50%, ועכשיו צריך לראות מה יהיה, כי בבחירות האלה זה קריטי, כי זה ציבור ימני בפוטנציה, ציבור שמזדהה עם המסרים הלאומיים, ובעיקר עם מה שחשוב לציבור של דוברי רוסית, שישראל תהיה מדינה חזקה. אתה יודע, עוד הערה אחת שאולה, שעוד... לסיום, ראה לסיום. צריך להבין, בשביל כל עולה שמגיע לארץ, מדינת ישראל זה לא דבר מובן מאליו כמו לצברים. אנשים מעריכים, אנשים מעריכים את קיום של המדינה, אנשים יודעים שאנחנו צריכים לשמור על המדינה, אבל כרגע יש משבר אמון מול כל המערכת. מדבר גם על ימין וגם על שמאל. אני כאיש ליכוד, אתה יודע, אני מתמודד עם זה כל יום. אנשים שואלים אותי שאלות נוקבות ועדיין לא סיפקנו תשובות, ולכן כל מי שרוצה שהציבור של דוברי רוסית יצביע לו, צריך לספק תשובות חותכות, ולא למרוח אותו בעוד כל מיני סיסמאות ולהגיד, יהיה טוב. זה לא יהיה, כי אנחנו צריכים לגרום לציבור הזה ללכת ולהצביע כמענה לאותו אתגר שאנחנו נציב לו, וכרגע זה לא קורה לצערי. טוב, אינשאללה, מיכאל לובוביקוב, הציבור הזה שהפך להיות חוט השדרה של הכלכלה הישראלית במסגרת תעשיית ההייטק, באמצעות השאלות הנוקבות שעליהן אתה מדבר, גם יהפוך להיות התשתית של החשיבה הפוליטית העמוקה, ויגאל אותנו מעידן השטחיות שאנחנו מתגוללים בו. מיכאל לובוביקוב, יושב ראש ישראל 2030, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. ותודה גם לכם, צופים וצופות, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לעוד תכנים, גם בעמוד היוטיוב, גם באתר האינטרנט, להשתמע.